רזק מחפש את אורן ניסים, וילנר עדיין הזדמנות והכדור בפנים, זה 1-0 למכבי נתניה. צ'יצ'יאן המגן הימני שעלה למעלה מנצל את משחק הראש המצוין שלו, הוא נוגח פנימה, 1-0, דקה 69 של המשחק, סוף סוף שער והקהל חוגג. זה מתחיל עם ההגבהה של רזק, הורדת כדור מצוינת של אורן ניסים, לאחר מכן הגבהה של וילנר לרוחב השער, וצ'יצ'יאן התרומם גבוה מעל כולם. ונזכור רק שיניב צ'יצ'יאן הגיע לפני מחזורים אחדים מהפועל כפר סבא.